עוזי דיין, אני שווה אליך עם השאלה הגדולה. לאן פנינו מבחינתך, לדעתך לאן לדעתך אנחנו צריכים ללכת ברצועת עזה, מבחינת החטופים וגם מבחינת הלחימה? אני חושב שהחלטת הקבינט לעשות כאן איזשהו עצירה, לדרוש, להפסיק לשחרר, או יותר נכון להחזיר אפילו את אלה שכבר היו הטרוריסטים שהיו באוטובוסים, היא החלטה מאוד מאוד חשובה. יכולה להתברר בהמשך, כי בדיוק הנקודת מפנה שעברנו ממתווה ביידן המתרסק למתווה טראמפ, שיש לו עתיד מאוד מאוד גדול. למה? כי הוא מבהיר בעצם לחמאס, שימו לב, אתם לא ממשיכים להיות האדונים בעזה. יכול להיות שהחמאס יאבק על להישאר בעזה, מה עוד שרוב העזתים הם חמאסניקים, אבל לא כשאתה מוביל את הדברים. מה הם יעשו כרגע? הם יכולים או להגיד, אוקיי, בואו עם המתווכות נתחיל לדבר וכולי, אנחנו מתחייבים לכך וכך, גם לכך אפשר להאמין להם, אבל כאילו יהיו שינוי בצורה של שלב ב', שגם הוא יהיה בו הרבה שמחות ועצב וזעם וכולי. אפשרות שנייה שלהם היא להגיד, שוברים את הכלים, אתם לא משחררים את המחבלים שהתחייבתם להם, אז אנחנו מפסיקים את התהליך. פה הם לוקחים סיכון עצום, בגלל ששבירה של התהליך בשלב הזה מבחינתם, אנחנו יודעים שאנחנו נורא רוצים את החטופים, ואנחנו יודעים שיש ויכוח גדול בישראל, שהוא חלק גדול מהבעיה שלנו. אבל הם לא יכולים לבנות על זה, העתיד שלהם אין בו שום דבר טוב. ולכן נראה בימים הקרובים מה קורה. אני חושב שזה יוביל להמשך של שלב ב' בתנאים שונים כפי שישראל בעצם דורשת. אני מעריך שזה מה שיקרה. אם זה לא יקרה, זאת אומרת, אם החמאס ילכו עם זה רחוק מדי, זה יחזיר את הלחימה שיכולה להיות גם בדרך אזרחית. צריך לזכור, זה לא רק אוכל ומים, זה דלק בחורף, וזה תרופות, וזה חשמל וכולי וכולי, וגם מהלכים צבאיים שיכולים להיות גם ללא אש, זאת אומרת לחזור למקומות שיצאנו מהם וכולי, וזה יכול להצית מחדש את המלחמה. רק אז צריך לזכור, זה לא ייראה כמו ההתקפה אחרי ה7 באוקטובר, התקפה שלנו. יש לצבא כבר הרבה יותר ניסיון, יש מצב שהחמאס הרבה יותר חלש, לא להתרשם מזה שיש חמאסניקים הולכים עם מדים ורובים, הכוח שלהם הוא הרבה יותר קטן, ובסופו של דבר זה יביא, אני מקווה, למצב שאנחנו שולטים גם צבאית וגם אזרחית ברצועת עזה, ומה יהיה אחר כך זה כבר המשך לסיפור אחר. כן, כן, כשנגיע לגשר נעבור אותו. עוזי דיין, יושב ראש מפתחי פורום מפקדים לאומי, תודה רבה לך על הדברים האלה. כל טוב.